גיא בכור, מזרחן, משפטן והיסטוריון, עורך אתר הפרשנות ג'י פלנט. אהלן גיא, בוקר טוב. בוקר טוב. מה שלומך? מה שלומם? בסדר. מה שלומם? של מי? של החמאס. תראו, אנחנו עומדים פה, אני מרגיש קצת לא נוח עם כל השיחה הזאת, מפני שאני בכלל נגד כל השידורים החיים האינסופיים הללו, שבו רק משרתים את הצד השני כל הזמן עם רעיונות, הוא יושב ורושם, לא צריך לעשות יותר מזה שום דבר, ולכן זה לא האינטרס שלנו. כל הגלים האלה לחלוטין מיותרים. כולנו, אתה יודע, אנחנו שותפים למשהו שאנחנו מתנגדים לו, אבל כאילו הריטואל הישראלי חזק מאיתנו. שאלה, מי יחתוך את הריטואל? בזה שאנחנו מדברים פה, בתוכנית הזאת, השפעתך הרבה, אברי, אנחנו ממש. את השידורים האלה חייבים להפסיק, כי הציבור לא רוצה. זה המקרה, הציבור לא רוצה את השידורים האלה. הרייטינג מדבר אחרת. כן. הרייטינג מדבר בכל אין הרבה. ברירה, אין ברירה, אנשים חפשים מידע. יחד עם זאת, הם גם מבינים שעודף הפטפטת גורם רק נזק לישראל, מחליש אותנו. אני צריך לראות כל הזמן, ארדואן משווה אותנו להיטלר בסאב-טייטס של התוכנית הזאת, שמגיע מחדשות ערוץ 2. הדבר הזה צריך להפסיק. בהחלט להביא מבזקים, להביא תוכניות בידור לאנשים שיושבים במקלטים או בממדים, אבל לא צריך את כל הפטפטת הזאת, זה פשוט גם בלתי נסבל מבחינת שימום. אני מסכים איתך, אבל אתה יודע, המספרים מדברים ככה. בבוקר רגיל, נגיד בקיץ, יש לנו בערך 6% רייטינג. בתוכניות האלה אנחנו עומדים על כ-12% בממוצע. זאת אומרת, כי אנחנו במלחמה, זה ברור, הדברים ברורים. כן, גם אנשים כן צמאים למידע. השאלה איזה מידע ומי נותן אותו, זה מקרה ראשון בהיסטוריה ש5% שולטים ב-95% ללא שום יכולת דמוקרטית. ה-95% מושתקים, והפייסבוק כן חשוב פה עברי, מפני שה-95% האלה אין להם פה, ולכן הרשתות זה הפה היחיד שיש להם. 5% קאט השתלטה פה על 3 ערוצים, והקאט הזאת שהיא בערך 5% שולטת על 95%. בואו נחזור לעניין שלנו. תראו, בניגוד למה שתואר בתקשורת הישראלית, שהחמאס אוטוטו, זה הפסקת אש, זה פרשנים יושבים, תוך יומיים, שלושה, ממש לא. אנחנו עומדים מול ארגון טרור, שההרוגים שלנו חלילה הם נכס מבחינתו, וההרוגים שלו הם נכס כפול מבחינתו. ואם יהיה 1,000, אז הלחץ על ישראל גובר, ולא עליו. והנה אנחנו רואים, תראה, אני לא מותח ביקורת, אבל אם אתה זוכר ואתם זוכרים, בשבוע שעבר לא התלהבתי ממבצע יבשתי. אני מטבעי אמרתי תמיד לא להתעסק עם הפלסטינים או עם הצדדים הערביים, כי שלום ומלחמה זה בדיוק אותו דבר, זה אנגייג'מנט, אתם מסתבכים איתם. לא שלום ולא מלחמה, זה אותו דבר, למרות שזה נראה הפוך. אבל זה קרה. זה אומר שכרגע היכולת שלנו היא חייבת להיות הכרעה, ולמרות שלא רצינו את זה, זה חייב להיות חיסול החמאס. אין ברירה אחרת. וזה הפוך ממה שאמרתי בשבוע שעבר, כי נכנסנו. עכשיו, אם אנחנו יודעים איפה ראשי החמאס נמצאים, זו צריכה להיות הנקודה. לא להתחיל להסתבך. זה שראשי חמאס, ידידיי, מעריכים שיש להם חסינות. כי התפיסה האסטרטגית שלהם אומרת שישראל לא רוצה להפיל אותם. אם יש להם חסינות, וזה הדבר היחיד שמעניין אותם, השרידות האסטרטגית שלהם, כל היתר לא מעניין, האזרחים שלהם, החיילים שלהם, לא מעניין. לכן צריך ללכת על הראש. הקבע רואה והעדר כבר התפזר לבד. זו צריכה להיות מהיום נקודת המוצא שלנו. אבל האם לא למדנו שכאשר אתה מכה ברועה בעולם הערבי, בא רועה רע ממנו? יש יותר רע מחמאס? זאת אומרת, חמאס... אתה מספר לנו פה על הסלפים, על כל מיני... גם הסלפים כבר למעלה. נכון, אבל חמאס הוא חוד החנית של איראן. יש לנו פה מבצר בצור של איראן. דאעש וכדומה, יש להם את נקודות היכולת שלהם, אבל אין להם מדינה שעומדת מאחוריהם בצורה כל כך דרמטית. ואנחנו רואים היום מה איראן עשתה. אנחנו ישבנו פה באולפנים לפני שנה, לפני חצי שנה, וקרי הסתובב פה ובלבל לנו את המוח, ואתם זוכרים כמה יצאתי נגד הדבר הזה, בשעה שפה בעזה מתבצרים בצורה אסטרטגית, וזה יושב ומבלבל לנו את המוח עם המסע ומתן שלו, שאם חלילה היה קורה מה שהיה קורה, כשקרה בעזה, יקרה גם יהודה ושומרון, אז המנהרות יהיו לפתח תקווה ולנתניה, זה מה שאמור להיות. כלומר, נקודת המוצא של האמריקאים היא בעייתית. אגיד לכם עוד דבר על האמריקאים. ידידינו המופלאים, האם ידעתם שהאמריקאים, הממשל של אובמה, תומך באיראן, באחים המוסלמים ובקטר? ולכן קרי רוצה לשמר את החמאס.
הרצון של האמריקאים האלה להגיע להפסקת אש הוא כדי לשמר את החמאס, שהוא בעל הברית לתורה שלהם. כן, אבל בסוף הם החליטו שהם בכל זאת יורדים מהיוזמה הקטרית והם עוברים למצרים. אני לא בטוח שהם ירדו מהיוזמה הקטרית הזאת. פנם זה מה שהם אמרו. היום קטר, זהו, שלא אומרים מה שחושבים ולא חושבים מה שאומרים. קטר היום היא הגורם היחיד שהממשל של אובמה עובד איתו. וזה איראן, שהם נתנו להם גרייס, עכשיו נתנו להם עוד 4 חודשים, אמרו 20 לחודש, עכשיו 20 לחודש, ולא קרה שום דבר. לא רק שנתנו להם גרייס עוד מכילה של 4 חודשים, גם מסירים חלק מהסנקציות. זה איראן. סיסי הם כועסים עליו, האמריקאים, כי הוא הפיכה צבאית. הם רוצים את מורסי, שהיום אנחנו מבינים שנתן לחמאס להכניס את הטילים האסטרטגיים הגדולים שלו לרצועת עזה. זה מצרים, זה סיסי, זה איראן, חמאס וארדואן. אתם רואים את הקשר? זה אולי, תגיד, אולי זה גם ללמד... לא, 40 שניות לסיום, בול. ללמד אותנו, אפרופו ההתייחסות שלנו למה שאומר העולם, שהעולם הוא ציני, אתה יודע, אובמה עובד עם איראן, ופוטין עושה מה שהוא רוצה. חד משמעית. אז אנחנו צריכים לעשות את אותם לנו. 200 אלף הרוגים בסוריה. המסר מהשיחה שלנו היום הוא הפוך מהשיחה הקודמת, כי נכנסנו יבשתית במסה גדולה, להקות ברועה, העדר כבר התפזר לבד. ואנחנו יודעים איפה נמצאים הרועים ברצועת עזה. להיכנס לשיפה יהיה דבר לא קל, למרות שעם מסכות ירוקות אפשר אולי. גיא בכור, דוקטור גיא בכור, תודה רבה. תודה רבה. עלינו, הנה אנחנו יוצאים לפרסומות.